שעלים. קר בלב במרומי הר חברון, אך בקיף האויב לא מקור תנקש נשיניו, כי מכם. אתם סיוטו ואימת ביעוטו, הערה והשכם. מתוך שיר לאנשי הלילה שכתב יצחק שלו. בליל 25-26 לספטמבר 1956, בשנה רבה, פשטה חדיבת הצנחנים בפיקודו של אריאל שרון על משטרת חוסן והמוצבים הירדנים הסמוכים. הייתה זו פעולת התגמול החטיבתית הראשונה בצה"ל, שם הקוד הצבאי לפעולה זו היה מבצע לולב. פעולה זו הייתה במסגרת פעולות התגמול של מדינת ישראל כנגד מדינת ירדן, בעקבות סדרת פיגועי טרור ביישובי הספר. הפעולה השיגה את מטרותיה, משטרת חוסן פוצצה והמוצבים שסביבה נכבשו, אך המחיר היה יקר, 10 הרוגים מקרב חיילי צה"ל. בית ספר שדה כפר עציון אסף בחודשים האחרונים עדויות וחומרים הקשורים למבצע לולב, פעולת חוסן, כדי לחשוף בפני הקהל הרחב את סיפור הפעולה ואת גבורת הלוחמים במבצע זה ובפעולות אחרות. החוברת שבידכם הינה פרי ראשון למלאכת איסוף החומרים. ברצוננו היום להעלות על נס פעולה זו ולזכור את הנופלים במבצע אשר המשיכו שרשרת מפוארת של הגנה על תושבי מדינת ישראל. בהזדמנות זו אנו מודים לכל מי שסייע בידינו לקיים את האירוע. דוקטור יוסי פרוכטמן, אשר יזם את פעולת ההנצחה בתקופה האחרונה וסייע באיסוף החומר, וגדוד 890 בפיקוד סגן אלוף ערן אוליאל, מר קטרי מעוז, מנכ"ל גבעת התחמושת, ארכיון צה"ל ומשרד הביטחון, מר דוד בן עוזיאל טרזן, עמותת התיירות גוש עציון, מני כץ ומריאן כהן ממתנ"ס גוש עציון ולכל מי שסייע. אני מתכבדת להזמין את להקת פיקוד המרכז. Yeah, it's good,
תעלוף ניצן אלון, מפקד פיקוד מרכז. ניצן פיקד בעבר חטיבת עציון, אוגדת יהודה ושומרון, ומלווה את אזורנו בשנים האחרונות. בוקר טוב לאנשי גוש עציון, ללוחמים מהעבר ולוחמי 890 מהרובה גם. אני שמח על המפגש הזה. אני חושב שהחיבור הזה של העבר וההווה הוא חיבור לא רק מחמם את הלב, הוא גם חיוני. אז לגדוד 890 ככה סיים לא נקבר את התרגיל החטיבתי שלו, ועוד בעיצומה של תוכנית אימונים לקראת תעסוקה מבצעית בעזה, אז בטח זו הזדמנות טובה באתנחתא הזאת של כמה ימים שבהם אתם תפסתם באמת איזה שבוע חורפי לעסוק קצת במורשת קרב ובפעילות חינוך. והרבה תודה והערכה לגוש עציון, לבית ספר שדה, אבל בעיקר ללוחמים של אז שמשתפים ובאים וזוכרים ומזכירים את המשענת שעליה אנחנו גם פועלים היום. ההוויה הזאת ששררה ב-56, בשנות ה-50, תקופת פעולות התגמול, היא לא עברה מהעולם, היא לא איזשהו משהו בלתי רלוונטי. התמורות האסטרטגיות במזרח התיכון מחזירות אותנו במידה רבה למרכזיות של סוגיות של ביטחון שוטף והגנת גבולות, כמו שאולי לא היו במשך כמה עשרות שנים. והיכולת ללמוד מהעבר, בוודאי גם למידה מקצועית, אבל גם למידה, בעיקר למידה מהרוח של הדברים, מהתהליכי קבלת ההחלטות, מקביעת המדיניות, אבל בעיקר מהרוח של המפקדים והלוחמים, זה דבר שנדרש לנו בתור הלוחמים של היום, ויש הרבה מה ללמוד מהמפקדים והלוחמים של העבר. השמות ככה שפוגשים במורשת הזאת של מבצע לולב זה שמות ידועים. שני המגדים, מוטה גור ורפול, היו רמטכ"לים. יש שם עוד שמות שהם ככה מוכרים לא רק ללוחמי הצנחנים, הם גם שמות ידועים בהוויה הישראלית. טרזן, דאריק רגב, נדמה לי שגם דוביק תמרי, שאותו אנחנו פוגשים בפיקוד ביום ראשון, ביום עיון לזכר אחיו, נחמיה תמרי, שנהרג בעת היותו מפקד פיקוד מרכז. זה שמות שככה היוו את עמוד האש שהלך לפני המחנה, ומאירים את דרכנו גם היום. אז באמת הזדמנות טובה, ואני שמח מאוד על המפגש הזה, ומודה לכל מי שתרם אליו. זהו, שיהיה יום קר ומענה, עם קצת שלג, ובהצלחה.